סטורי טיים על איך נכנסתי להופעה של אריאנה גרנדה בחינם. אתם חפרתם לי לעשות את הסטורי טיים הזה, אז אמרתי אני אספר לכם. טסתי מישראל ללוס אנג'לס ב-16 ליוני, שהייתי בטיסה דייל בא אליי ואמר לי, אתה טס לאריאנה גרנדה? אמרתי לו, מה? יש אריאנה גרנדה? בקיצור לא היה לי מושג שיש אריאנה גרנדה, הוא אמר לי יש מחר ב-17. עכשיו שירה וברוך שפה איתי מגיעים ב-17, אני ידעתי שהם מגיעים ב-17 כמה שעות לפני ההופעה. עכשיו נכנסתי לטיקט מאסטר והייתי שכרטיסים מלא כסף, מינימום $700 עד $2,000, שזה מלא כסף, ואמרתי אין סיכוי, ועדיין אמר לי תחכה שעה לפני ההופעה ואתה תראה בטיקט מאסטר שהכרטיסים הרבה יותר זולים. אמרתי טוב נחכה, אספתי אותה מהשדה ב-3 בצהריים, ההופעה הייתה ב-7, ואז נסענו להופעה ב-6, הגענו שם שעה לפני, אמרתי פאק, אין לנו כרטיסים, מה עושים? אמרנו אנחנו נסתדר שמה, בואו ניסע להופעה, נסתדר שמה, מקסימום נקנה בטיקט מאסטר, כי נשאר. הגענו להופעה, ואתם רוצים חלק 2, תעשו 500 שמירות לסרטון הזה, ועוד 200 עוקבים באפליקציה השנייה, ואני אעלה הכל, גם פה וגם באפליקציה השנייה.